אנחנו נמצאים לפני חג מתן תורה, חג השבועות. אנחנו פותחים את היום השני של שלושת ימי הקבלה. היום השני של שלושת ימי הקבלה. על דברי תורה נאמר, ולכל בשרו מרפא, חיים הם למוצאיהם. רפאות היא לשעריך. ושיקוי לעצמותיך. תורה גדולה, תורה שנותנת חיים לעושיה. בעולם הזה ובעולם הבא. וכמו שבזמן מתן תורה, כשהם עמדו לקבל את התורה, אז לא שייך, כולך יפה רעייתי ומום אין בך, לא שייך שיהיה בהם מום, כי הקדוש ברוך הוא לא צריך בעלי מומים שיהיו חיילים שלו. אז כך גם כל שנה ושנה תדעו שיש כוח של רפואה שיורד בפני מתן תורה, שמי שבאמת מדבק את נפשו לתורה וחושב על זה, מה אני יכול להתחזק עוד משהו בשביל קבלת התורה, אז הוא נתפס עכשיו בעץ החיים, הוא תפוס בעץ החיים, והוא לא צריך לדאוג, יש לו רפואה, הוא יכול בשרו מרפא, יש לו רפואה. כמו שבזמנם, אז היה בזמן מעמד הר סיני, אז כולם התרפאו, כך גם בכל שנה ושנה מתחדש הדבר הזה. היה בג'רבה, היה איזה חכם אחד שהיה חכם גדול והיה מקורב לארמון המלך. ואחד מהשרים שם כל פעם היה אומר לו, מנסה להתווכח איתו על אמונה, על דת, להראות לו כמה שבאמת הדת של המוסלמים היא הדת במרכאות. כל פעם היה משגע אותו. אבל הוא אומר, סייג לחכמה שתיקה, לא היה רוצה לדבר איתו בכלל. הוא אומר, אם אני אדבר איתו, עלולים להגיע לחיכוכים ולשנאה, והוא ישנא אותי. עזוב, בשביל מה? לא רוצה לדבר איתו. פעם אחת, תפס אותו אותו שר. אומר לו, לחכם היהודי הזה, אומר לו, תראה, אני באמת כל כך דואג לך. אני רוצה לתת לך מפתח שיפתחו לפניך שערי גן עדן, להציל אותך מהייסורים שם בגיהינום. בוא תקבל על עצמך את הדת שלנו, דת כל כך טובה, דת אמיתית. אני כל כך אוהב אותך באמת, אהבת נפש. איך בן אדם פיקח כמוך? איך אחר אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא? הוא שתק. הוא אומר לו, תגיד, למה אתה שותק? הוא אומר לו, תראה, אם אני אדבר איתך, אנחנו נגיע לוויכוחים. סתם עלול להגיע על ידי שנאה, עזוב, אני לא רוצה. אמר לו, לא, לא, אני מבטיח לך, אני לעולם לא אשנא אותך. גם אם אתה תגיד לי מה שתגיד, אני לא אשנא אותך, אני אוהב אותך אהבת נפש, אהבה שאינה תלויה בדבר. אבל תסביר לי באמת, על מה ולמה אתה לא מקבל את מה שאני אומר לך. אני אומר לך דברים של טעם, מה מוחמד המשוגע הזה עשה, מה זה. אז הוא אמר לו, תשמע, אני היום, הראש שלי קצת כואב. להתווכח איתך עכשיו על עניינים של אמונה קשה לי. תן לי להינפש כמה ימים, אני אדבר איתך. אבל יש לי איזה משהו אחר מטריד אותי. אומר לו, תשמע, אני קראתי בעיתון ששאלו שם איזו שאלה, ואומרים שמי שימצא פתרון לתשובה הזאת, מי שימצא פתרון לשאלה, ישלח, יש הגרלה על סכום גדול. אומר לו, ואני מאוד עסוק בשאלה הזאת, מטריד אותי מאוד השאלה הזאת, תן לי להירגע מזה, אחר כך אני אתווכח איתך על מה שאתה רוצה. אומר לו, מה? אומר לו, תראה, שם הם פרסמו שהיה איזה מלך שבנה עיר, עיר בירה, והוא מינה שם, בעיר הבירה, הוא מינה שם שר ומושל שיהיה שם, והוא בעצמו דיבר איתו והנחה אותו, פה תעשה ככה, פה תעשה ככה, פה תעשה ככה, נתן לו מאלף עד תו כללים. טוב, אותו שר באמת מילא את התפקיד ועשה, שמע את הדברים בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אחרי תקופה מסוימת בא איזה שליח ואומר לאותו שר, תשמע, המלך אמר שתעשה ככה וככה, פה מה שאתה עושה תשנה, פה תזיז ימינה שמאלה, והמלך אמר שאתה חייב לעשות את זה, ואם לא, רב אמר יהיה גורלך, אוי לך ואוי לנפשך. עכשיו הם שואלים שם בעיתון, האם השר צריך לשמוע לאותו שליח, או שהשר לא צריך לשמוע לאותו שליח? אמר לו אותו ערבי, נו, מה אתה מסתפק בכלל? פשוט שהוא רוצה
צריך לשמוע על אותו שליח. אמר לו, למה? הוא אמר שאם לא, אוי לא ואוי לנפשו. אמר לו, קודם כל, הוא כשהוא שמע את הכללים, הוא שמע את זה מהמלך. עיניו ראו, אוזניו שמעו. הוא לא שמע את זה על ידי שליח. גם אם באמת המלך שלח שליח, המלך לא יכעס עליו. הוא יש לו טענה טובה, הוא אומר למלך, תשמע, אדוני המלך, כשאתה צילית אותי, ידעת טוב מאוד לבוא אליי, להגיד לי את הכללים, נכון? לא שלחת שליחים. אני רוצה לשמוע אותך. לא רוצה לשמוע שליחים. אומר לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. פנים בפנים דיבר השם עמכם מתוך האש. מי גוי גדול אשר ראה אלוהים חיים מתוך האש ויחי? מי גוי גדול? אנחנו ראינו הכל. אתה אומר אחר כך שהאדון המשוגע שלכם, המשועמם שלכם, אלוקים שלח אותו. אם אלוקים באמת שלח, היה אומר לנו, היה עושה עוד מעמד הר סיני, ומראה לנו פנים בפנים, ואז היה משנה את מה שהוא רוצה. שעמם לא היה לו מה לעשות שם, רק לשלוח איזה מטבח כזה, ולבוא ולהגיד לנו ככה וככה. אמר לו, טוב טוב, באמת אני יותר לא מתבקח איתך. שלח אותו. באמת, פנים בפנים דיבר איתנו, ויש מצווה לזכור את המעמד הזה של הר סיני, מצווה לזכור כל יום. מצווה כל יום לזכור את מעמד הר סיני. אבל יש לנו את הימים האלו, הימים האלו נזכרים ונעשים, לפני שאנחנו מגיעים למעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, הוא בעצמו האור. אנוכי הוא לא יהיה לך מפי הגבורה שמענו, זה שאמרנו מהקדוש ברוך הוא. שאר הדיברות כבר לא יכלו, אמרו למשה, טוב, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן אמות. אבל את הדיברות הראשונות, שמענו מה הקדוש ברוך הוא. הכל היה ככה, קולות וברקים וענן כבד. תשימו לב שבהתחלה כתוב, ויהי קולות וברקים. אחר כך, באחרי עשרת הדיברות, אז כתוב, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. איפה הברקים יענו? לפני כן כתוב ויהי קולות וברקים, לא כתוב לפידים. ויהי קולות וברקים, מענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד. אחרי עשרת הדיברות, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. אז אומרים ככה. הברק זה הברקה של רגע. הוא ככה מבריק, מאיר את השטח, ואחר כך קווה. זהו, לא נשאר לנו כלום. אנחנו אומרים, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. נכון, יש לאדם איזה הערה, אדם עלה. עלית למרור, וואה, שיש שבית השבי, ומי יקום במקום קודשו. בהתחלה היה ברק. אבל, השאלה מה אתה עושה עם הברק? אם כשבן אדם תוהד, אדם יצא ביער, חשוך, חשוך, בלילה, פתאום היה ברק, הוא מנצל את השבריר של הרגע הזה, ובזמן שיש ברק, אז הוא מסתכל איפה הדרך הכי קרובה לשטח, לדרך שהוא יעלה על דרך המלך, אז הוא מרוויח. עם ישראל בהתחלה היה להם ברקים, הברק קבע, הם מהברק ידעו לעשות לפיד, הם ידעו מהברק לקחת אותו דרך לכל לזמן למשך כל השנים שהם היו אחר כך. לא אחרי שהברק יכבה, אז זהו, ברוק ברק ותפיצת. לשמור את זה, אחרי שהם שמרו, אז הם הצליחו ללכת למשך כל ה-40 שנה עד שהם נכנסו לארץ ישראל. לכן בהתחלה היו ברקים, אבל אחרי שהברק נכבה, הם שמרו על זה, הם אמרו, הלפיד עדיין בוער, זה, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. נגיד עוד משהו, בפרשת השבוע כתוב הנשיא לבני גד אל יסף בן דעוול ברוך אני שואל, די עוול או רע עוול? יש די עוול. יש קריא וכתיב? עם דלת. עם דלת, בטוח. מה אתה מסכים אותו? קריא וכתיב. קריא. קריא? כן.
100%. دعوه. كان شو كان رفيق. פעם כתוב, הנשיא לבני גל, אליעזר בן דעוול, ואחרי שסידרו אותם במחנות, בדגלים, אז כתוב אליעזר בן רעוול. למה שינו אותם? למה? אז כן, למה עשו לשינוי השם? היה חולה, עשו לשינוי השם? לא, זה הכי פשוט שיש. עד המתחת צריך לדעת את הקדוש ברוך הוא. ואחר כך, אם תדלך בנשים, תהיה לך ברצון ובאים, גדיעותיך, נשקול את העונש. לא, מה זה קשור? לדעת הקדוש ברוך הוא, ואחר כך לדעת הרע, מלמד אותם. הוא נהיה כבר רועי אחרים. יפה מאוד, זה בסדר. אליעזר, מה זה אליעזר? תמיד, אליעזר, להוסיף אמור. אין יותר מסודה. להוסיף על זה, אני לא יכול. טוב, יפה מאוד. אתה רואה, מאיר, אל תזלזל לי בבקשה. טוב, טוב, טוב. נשמע טוב. הסדר של הדגלים, הסדר של הדגלים היה ככה. הם היו דגלים בארבעה כיוונים. היה דגל מחנה יהודה. היה ארבעה לכל הכיוונים. דגל מחנה יהודה. יהודה קיבל את הדגלים כי הוא היה יהודה. גור אריה יהודה, יהודה היה מלך. ראובן, הוא גם כן היה עם... היה הדגל שלו הראשון כי הוא בכור. מגיע לו דגל. אפרים, הוא היה מיוסף. יוסף היה בכור של רחל. ויעקב הקדים את רחל ללאה, הקדים את אפרים למנשה, אז מגיע לאפרים, דגל מחנה אפרים. אז דגל אפרים אני מבין. נשאר דגל האחרון. היה פה עכשיו דגל מחנה דן. דן, הוא היה מזלפה. הוא היה הבכור של זלפה. אבל כנגדו יכול לבוא היה גד ולהגיד אני בכור של בלהה. גד? לא. תמיד איך ממש. לא משנה, גם אם כן, אבל למה לא הוא יקבל את רשות הדגל? סרב אותו בדגל אחר, והוא יקבל את רשות הדגל. אבל רשות הדגל באה רק מבני הגבירות. לא? למה דן היה בבני הגבירה? לא. אז גם גד היה יכול להגיד, אני גד, אני בכור של בלהה, כמו שהוא בכור של זלפה. אני בכור של בלהה, מה פתאום הוא יקבל רשות הדגל? אני אקבל רשות הדגל. וגד שתק, ויתר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מוותר, נעשה רע עליהם. אז לכן בסדר של הדגלים כתוב, ונשיא לבני גד, אליעזר בן רעוול, הוא היה רע על האל, רע על הקדוש ברוך הוא. עוד משנה אחת האחרונה נגיד בכבוד, ומסיימים עכשיו, מסיימים את פרקי אבות. תביא לי משנה פרקי אבות.